הוא עצוב לי עליהם. אומייגאד. יואו. שסטו דור. עומר אדם. ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג בגיאורגיה. אנחנו ביום השני שלנו כאן, מהמם ברמות, אני כל שנייה מצלמת. אני מרגישה ממש כמו תיירת, כי אני תיירת. וואי, המזג אוויר כאן מעולה, ממש לא קר כמו שאמרת לי. מאוד קריר. לא יודעת, אני מחזיקה את המייל. יש כאן כלב חמוד שכל הזמן בא אלינו. מתוקי, רוצה שאני אאמץ אותך? ביי ביי. עלינו, שאיך את מרגישה? אני מרגישה מעולה, ישנתי כמו מלכה. גם אני. מלון ממש כיפי. כאילו באמת, תראו איזה נוף מדהים. וואו, מה זה הדבר הזה שם למעלה? אין, כשאני בחול אני מתלהבת. העיר הזאת מאוד חיה, כמו שאתם רואים, מלא מלא מכוניות. מזכיר לי קצת את החיים בתל אביב. כמו מה הכתב הזה מזכיר לכם? זה מזכיר לי קצת עברית. גן שעשועים קטן וחמוד. ככה המעבר חצייה אצלהם. לא הבנתי מה הקטע של האדום. עכשיו הבנתי למה, כי אדום לבן זה הדגל שלהם. אנחנו... איך קראת לעיר? טביליסי. טביליסי? טביליסי. טביליסי. בעברית טביליסי. אנחנו כרגע ממש במרכז של העיר הבירה של גיאורגיה. אז בגלל זה זה כאילו מלא חיים. נכון. אנחנו הולכים ברחובות, מחפשים בית קפה קטן וחמוד שנאכל בו ארוחת בוקר. יואו, איזה כלב מאמי. מסתובבים כאן ברחוב כלבים כל הזמן. כאילו אם בארץ זה חתולים, אז כאן זה כלבים. וואו, יא, ממש יפה. כן, כלבים ממש חמודים, עצוב לי עליהם. בא לי לאמץ אותם. אני לא יכולה לאמץ את כולם. אני רוצה לאמץ את כל הכלבים של כולם. יואו, באמת שכן, אם היה אפשר, חמודי. איזה מנוני עצוב. יואו, בא אלינו. אין לו אף אחד, אין לו גם קולר. די, זה עצוב. גם החתולים בישראל שאין להם כאילו אף אחד. אבל חתולים כאלה יותר מסתדרים נראה לי, לא? נראה לי גם כלבים. תמיד מביאים להם אוכל ותמיד יש את הסבתות האלה שמאכלים. לא יודעת, מרגיש לי שהם פחות מסכנים מאשר כלבים שאין להם בית. נראה לי שהתרגלנו לזה שחתולים ברחוב בישראל, ועכשיו שאנחנו רואים כלבים ברחוב אז אנחנו בהלם, כי אנחנו לא רגילים לזה. בלונדון אתם רואים בכל מקום סנאי, זה כאילו מטורף כמות הסנאים שראיתי, וואו. והם כאילו קופצים עלייך, צריך להיזהר מהם. הם חמודים אבל, יש עוד קצת אכלנים. אומייגאד, כמה כלבים יש כאן, דומה לבני. אבל הוא כלב צרפתי? כן, הוא צרפתי. מזכיר אותי בברצלונה כל האזור הזה. כן, האמת שכן. חם לי יותר מאשר חם לי בישראל. אני כאילו אומרת, וואי, מה אני אעשה, כל הבגדים שלי חורף. אז תודה רבה, ניקיטה, שאמרת לי לבוא חורפי. אני לא מבין את הטענות. אני הסברתי בדיוק מה הולך להיות פה. אני התלבשתי בדיוק. יש קטע כזה שניקיטה קר ולי חם. אנחנו מזג אוויר שונה בגוף. נכון. ניקיטה רוצה פרח? תודה. לא? טוב, אני אוותר. יואו, איזה ציורים יפים. כאן יש קניון, שהוא נראה די ענק. מזכרות מגיאורגיה. עוד כלב קטן וחמוד, שגם הוא בודד. עוד כלבלב קטן, לא קטן, אבל חמוד. זה מזכיר לי את רוטשילד בתל אביב. וואי, הבניינים כאן מטורפים. זה כנראה בניין ממשלתי. בוא נעשה כאן תמונה. אנחנו עוברים עכשיו במעבר תת-קרקעי. זה כמו המרכזית בתל אביב, שיש כאן כל מיני חנויות. אומייגאד, יש כאן מגנים של פופינס. טוב, הגענו לבית קפה. אומייגאד, מהמם כאן ברמות. תראו את העיצוב הזה. יש כאן גם ריח ממש ממש טעים, כזה מתוק. מה בא לי לאכול? תראו את הכלב הזה שם. אימא, לזה כל כך פינטרסט המקום הזה. תפריט באנגלית, שזה מעולה, ככה אני יכולה לקרוא. טוב,
הבית קפה הזה כל כך יפה שצילמתי עכשיו מיליון תמונות. אני אעלה את זה לאינסטגרם שלי, מוזמנים לעקוב אם אתם רוצים לראות את החפירות שלי. Thank you. מילקשק שוקולד. ניקיטה הזמין, מה זה, קפה שחור? אמריקנו. Thank you. הזמנתי, איך קראו לזה? סלמון בנדיקט, כריך עם סלמון וסלט. וביחד זה נראה פינטרסט ברמות. אתה רוצה לחלוק איתי? אני רוצה לדור את הביצה. אני מרשה לך. זה ביצה עלומה. בוא נטעם את המילקשק. אחד הטעימים שטעמתי, וואו. תמיד חלמתי לעשות ככה, או וואו. גם פה. יואו. ימי, איך אני אוהבת שהצהוב נוזל. יותר טוב ממה שקניתי לפני כמה יום. מושלם ברמות. טוב, סיימנו את הארוחה, היה סופר טעים, גם היה לך טעים? כל אחד לקח ארוחת בוקר ממש גדולה וכל זה ביחד, כל מה שהזמנו 130 שקל ועוד הלכנו למסעדה שהיא יקרה כאן. בארץ זה היה עולה לנו 230 כנראה, אז כן, ממש זול כאן כמו שכבר אמרתי. כאן יש להם בית קולנוע אבל נראה שזה סגור עכשיו. יואו, תראו! יש שם את דגל ישראל! איזה כבוד! אגב, קבלו הפחים שלהם. ממש מגניבים. כן, אני יודעת שזה מוזר שאני מתלהבת מפח. יש את זה בכל מקום כמעט, שזה למחזור. נגיד כאן זה זכוכית הם שמים, וכאן זה פלסטיק. יש כאן צבע לכל דבר, כמו בארץ. רק שכאן יש כל כך הרבה פחים שזה בכל מקום. וואי, המברקה הזאת מהממת ברמות. אני גם לא מתביישת להחזיק את המצלמה, כי אנשים מבינים שאני תיירת, אז כאילו הם לא מסתכלים. או שפשוט זה לא מעניין אותם. כן, זה לא מעניין אותם. איך אני אוהבת יונים. האוטובוסים כאן כחולים. יש כאן מלא מלא תמונות של הבחור הזה. ניקיטה אמר לי שהיו כאן בחירות. לפני יומיים. וואלה, אז ממש הגענו אחרי הבחירות. הנה האוטובוס תיירים. מסכן ניקיטה, אני כל הזמן מצלמת, אני לא מחזיקה לו יד. רוצה יד? בוא נעשה כמו בסטורי שמחזיקים ככה יד, תביא. ככה, ואז האישה מושכת את הגבר. רק שבמקרה שלנו הפוך. עוד כלב, הוא נראה לי שהוא ישן. יש כאן מלא דוכנים ברחובות שלהם, ממש כמו בשוק. מגזינים, ויש כאן גם פירות וירקות. כל זה ממש איפה שכל התחנות אוטובוס. ניקיטה אומר שזה דומה לאוטובוס של אגד. אני אומרת לכם, כל הוולוג הזה יהיה רק כלבים. הנה עוד חבר שפגשתי, איוש! יש במנהרה הקרקעית הזאת מלא מלא גרפיטי מגניב. וואי, יפה. וואה, מפחיד. זה מגניב, שלושת הקופים. יש כאן הסברים מי צייר כל דבר. ממש השקיעו מחשבה במנהרות האלו. קבלו, יש כאן מסיבת ריקודים. יאללה, כולולולולו. בטח זה מסמל משהו, לא? זה לא נראה לי סתם פסלים, חייב להיות לזה איזה משהו מאחורי זה. מאמין שאפשר לעמוד פה ולהצטלם. כן? אז יאללה, תמונה. ניקיטה המדריך שלנו גילה מה זה אומר. הם רוקדים אחרי שהם חוגגים את זה שהם אספו את הענבים בשביל יין. אוקיי. וואלה, מגניב. יש כאן נער מהמם. יש שם גם סירה, אפשר להיכנס. הם עושים לי שלום. היוש. אני שמה לב שלכל כלב שאני רואה יש לו שבב באוזן. אני לא יודעת אם אתם רואים, הנה שבב לכל כלב. מישהו יודע מה זה אומר? מניח שזה כמו החתולים אצלנו שחותכים להם חצליק מהאוזן. לא, לא נראה לי. יאללה לסמן אותם כי הם איזה כלבי רחוב, את שמה לב. אתה רוצה להגיד לי שעוצרים אותם ושמים להם שבב ומשחררים אותם לרחוב? מאמין שגם שמים להם חיסונים, ואז משחררים אותם לרחוב, כן. אם מישהו יודע למה, שיכתוב לנו את התשובה, אנחנו סתם משערים. בטח גם הפסל הזה אומר משהו. רשום כאן שזה לזכרו של ניקולאי ברצ'וילי. אני מרגישה ממש סתומה שאני לא יודעת כלום. זה נראה כמו הבקתה של האגריד. עושים לי כאן מסע קומטה עם העלייה הזאת. וואי, זה מהמם.
הוא צולע. וואי, הנוף כאן מדהים. הוא נדלק על ניקיטה. זהו, הוא התחבר אליי. הוא כל הזמן נצמד אליי. הופה, חתולה. עובדה נחמדה על גיאורגיה, הם לא מדברים רק גרוזינית, יש גם הרבה שמדברים רוסית. כי פעם זה היה חלק מברית המועצות. שיעור היסטוריה עם מיכל וניקיטה. הצעירים פחות יודעים רוסית, מבוגרים כן עדיין. הרבה מהמקומות שהלכנו אליהם עד עכשיו, אז ניקיטה דיבר איתם ברוסית, לא באנגלית. אני בינתיים לא מדברת עם אף אחד, כי הם כאילו מדברים רוסית. הם מבינים את האנגלית שלי, אבל... הצעירים יבינו יותר טוב את האנגלית מאשר את הרוסית. נכון. יש כאן יונים בכל מקום. טוב, תקשיבו, יש כאן גם לא מעט חתולי רחוב. הכל כאן כל כך יפה. הבתי קפה שבתל אביב. האזור הזה ממש מזכיר לי את תל אביב. קדימה, ניקיטה, תדגמן לנו. תן לנו פוזה, וואו, אומייגאד, זה ניקיטה מהיוטיוב? יו, אפשר חתימה? לא, לא, אל תלך, אומייגאד, פפראצי, קדימה, ניקיטה, סתם. לא, הוא הולך. מה קורה אח שלי? הוא בטיק טוק כזה, בוא אווירה, וואו כמה מושלם. טוב זהו. ילדים הולכים לבית ספר. אומייגאד, תראו את השמלות קלה האלו. נכנסים? האמת בא לי להיכנס. אומייגאד, אני בהלם. יו, זה מושלם. וואי, איזה שמלות נדירות. זאתי בכלל מושלמת. מה הכי אהבת? מה אתה רוצה לשים? כל דבר שיהיה עלייך, מתאים לי. אני רוצה את הכחולה. יבליט את הצבע העיניים שלי. כן, אה? איזה שמלות יותר יפות בעיניכם? השמלות הפאפיות או השמלות האלו שהן יותר עדינות? פעם ראשונה שלי בסלון קלות והכל כאן כל כך מושלם. טוב, אנחנו נכנסים עכשיו לעוד סלון קלות. וואי, כמה שמלות יש כאן. מצאתי את אשתך. זאת אשתו של ניקיטה. אני חושבת שמצאתי לניקיטה את השמלה הנכונה. מוכן לזה, ניקיטה? זאת השמלה. נצנצים, לא אוהב. מה, אז עכשיו אני אחפש עוד סלון קלות עד שתאהב את השמלה? אני הולכת למדוד שמלות קלה, ביוש. זאת שלי. מה, מה שלך? זאת, זאת השמלה שניקיטה רוצה. אבל זאת השמלה שהוא יקבל. פלוס הוא יקבל את הבובה המהממת הזאת. כן, כל העיר, מאמי קטן שלי. רוצה שאני אקח אותך לישראל? בוא אליי. אנחנו יושבים כאן באיזושהי מסעדה. האמת שאני לא רעבה, אני רוצה לשתות משהו. יאללה, לחיים. טנטום? לחיי אהבה. אני רוצה איתו. בוא נעשה ככה. רגע. הופה. כן, פה ממש. טעים ממש שלך. וואו. אתה להחלף? אתה רוצה להתחלף? כן. יאללה, בוא נתחלף. האמת ששלו הרבה יותר טעים. זה פשוט מותק מדי לטעמי. זה בטעם אננס. טוב, אנחנו עכשיו הולכים לעשות משהו שמאוד רציתי לעשות. לעלות על הסירה. אנחנו הולכים לעשות עכשיו שי זוגות כזה רומנטי דביק. הנה. אופלה. אתה זוכר שעשינו שייט ברוסיה? נכון. ועכשיו גם בגיאורגיה. וואי, הרוח! אחרי כל החום הזה. וואי, איך אני אוהבת? השיער שלי מתנופף. איזה מפחיד זה לגור שם למעלה. הייתם גרים שם למעלה? אני בחיים לא. נראה מלחיץ מדי. וואו! יש שם מפל. יא, ברווזים! לא, אנחנו הולכים לסיים את זה. טוב, זה היה ממש כיף. זה היה חצי שעה של נסיעה. הופה! איזה ציורים יפים. וואי, זה כל מיני מקומות בגיאורגיה הציורים האלה. מה זה השעון הזה? זה
זה נראה לי הכלב המאה שפגשתי היום. היוש, חמודי, יו מתוקי, מה קורה אח שלי? טוב, אז אחרי שטיילנו כמעט כל היום מהבוקר, השעה כבר 5:30, אני עכשיו הגעתי למלון. אני אלך לקומה של אלינה. זה מה שלבשתי היום, כן, ממש מרנין חושים. צילמתי עם הלוק הזה מלא מלא תמונות. יואו, איזה נוף יפה, תראו את הנוף הזה, מה זה, זה מושלם. אנחנו עכשיו נחות במלון, כי החברים שלנו הם הלכו לעשות מסאז', אז שיהנו להם. אנחנו לא רצינו לעשות מסאז' כי לא רוצה שיגעו בי, לא, לא. כן, פחות זורם לי, וגם כשכן אני נותנת למישהו לעשות לי מסאז', אז זה או שזה ניקיטה או שזאת בת. אני לא רוצה שגבר אחר יגע בי. במניקה. כן. יש להם מרפסת, ואני אראה לכם את הנוף שלהם באור. אמא ואבא, איזה יפה. איזה מגניב זה לראות את הגגות של כל הבניינים. ניקיטו, שחרר במסאז'. וואלה, כואב. כואב אבל משחרר. כאילו, עשתה לי מלא קליקים. וואלה. מלא קליקים. איזה מסאז' זה היה? תאילנדי. כן, זה כשמסובבים אתכם כאילו לכל מיני מקומות. אני נגיד לא הייתי מסוגלת. ואנחנו עכשיו בדרך ל... מסעדה? כן, נאכל ארוחת ערב ביחד, כי מחר יש לנו משהו סופר מרגש. מחר זאת הסיבה אליה התכנסנו. אומייגאד, יש כאן מגן דוד. הגענו לבית כנסת. אומייגאד, תמונה של הכותל. הבית כנסת עכשיו סגור. ניכנס אליו כנראה ביום אחר. רוצה לראות איך זה נראה כאן בגיאורגיה. כבר יצא לי להיות בכמה בתי כנסת במדינות אחרות. יו, אני מרגישה שאני בבית. בוא נדבר על זה שזה כל כך מרגש לראות עברית, לא בישראל. מזל שיש כאן תמונות, כי אני לא יודעת לקרוא את התפריט הזה, הוא לא בשפה שלי. באנגלית. יש באנגלית? לא משנה, אני עדיין אוהבת יותר תמונות. איזה תפריט אתם מעדיפים? עם תמונות או בלי תמונות? הנה הגג מלמעלה, הנוף מהמם בלילה. לחיים! Just the two of us. אני לא באמת זוכרת את המילים, סתם שרתי. אז אני עכשיו הולכת לנסות את החצ'פורי. איך קראת לזה? חצ'פורי פה עד ג'רסקי. זה השם של החצ'פורי הזה ספציפי שהוא מים הביצה. אוקיי, יש כאן גבינה, בצטיין, חמאה ולחם. בוא נטעם. תל אביב, יא חביבי, תל אביב, תסתכל כמה לירדים מסביב. יש כאן שיר של עומר אדם, אומייגאד. וואי, אני בלם, אני פתאום שמעתי את עומר, כאילו הוא חבר שלי. עומר אדם, אני שומעת תל אביב, יא חביבי, תל אביב. הנה, אתם שומעים? עולה לי, עולה ולא יורד לי, עולה לי. ואני אומרת להם, אני שומעת את עומר אדם בגיאורגיה. הם אומרים לי, לא, את לא שומעת טוב. אני אומרת להם, כן, זה הוא. מפה לשם צדקתי. הנה, שומעים את זה ממש חזק. וואי, הלוואי ושומעים את זה בוולוג. תגידו לי אם אתם שומעים את זה ואני לא עשיתי פדיחה עכשיו בוולוג. אביב, יא חביבי, תל אביב. וואי, איזה מגניב שמשמיעים אותו בחול, באמת, איזה כבוד, כבוד לישראל. אוקיי, אז עד כאן היום השני בגיאורגיה. אם אתם רוצים לקבל התראה כשעולה הוולוג השלישי מגיאורגיה, אז פשוט תרשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון, אני ממש אשמח שתפרגנו בלייק, ואם הגעתם עד לכאן, אז תגיבו לי מה השיר הכי אהוב עליכם כרגע. אני פשוט מחפשת עכשיו שירים חדשים לשמוע. שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך, ביי יוש!